אז מה קורה? והיום אני הולך לשחק פעם ראשונה בצ'יטים לברול סטארס. גם אני הייתי בטוח שאין כזה דבר, אבל מסתבר שיש. בואו תראו איך נקרא לי. טוב, נעשה מקף. לא, נראה לכם. טוב, מה נעשה? טוב, לג'נד. טוב, האגדי. יאללה, אישור. ועכשיו תראו, יש לנו כל דבר בחינם. בואו נתחיל בתיבת אומגה. השגנו את פוקו. סבבה. גם 10 יהלומים, מה זה? בואו, סטארדור. אוקיי, זה בדיוק כיף, אני לא יודע למה. יואו, זה הדבר הכי טוב בעולם. רציתי לפתוח סטארדור, זה הדבר הכי טוב בעולם, אני מבטיח. תרשו לו 50 לייקים נותן מדריך. זה נראה לי אחרון באפוריה הזאת. למה לא רוצה לגמות? או, נטיק. נו. טוב, בואו נפתח אומגה בו. אוקיי? מה, 3 דמויות? תנקו אותי פה. 4 דמויות? נחמד. אהבתי. טוב, אוקיי. טוב, הזמן לפתוח נדיר חדש. אם זה תיבה? ג'קי, נחמד. אוקיי. ברלי. ורוזה. אוקיי, זה הדבר הכי מטורף שעשיתי וזה גם כיף. יש 2 דמויות נראה לי, לא? לא, טוב. ריקו. נחמד. נאני! יש, סוף. אני לא מאמין. כמה דמויות זה? רגע. אוקיי, פני. ברוק. זה פנימה. אוקיי. אגדי כבר. ספייק. יאללה. בואו נראה מה יקרה. טיק. אחלה טיק. טיק זה אחלה דמות. אוקיי. ביירון! יואו, על ההתחלה, לא מאמין. דריפ אחי. בואו נראה פה. סקוויק! יש! לא מאמין, זה הדמות אהובה עליי, מבטיח. בואו נפתח עוד כמה לכיף. זה הרבה. נשים לסקוויק, אין ברירה. מה זה? גריף? זה בסדר. סקוויק כמובן. יו! אש? רגע. ממתי יוצאים קרומטים מתיבות? טוב, סבבה. בואו נראה מה אנחנו יכולים לקנות פה. כמה חרוגמה יש? 0. טוב, בואו ניקח את הבטל פאס. ניקח קצת חרוגמה, אנחנו צריכים. אוקיי. זה קל. פשוט קל.
60. וכמה יש לי? 5 שניות. סרג'. כבר 5. סרג'. אוקיי. בואו נראה. אני מפחד שזה יעשה לי משהו בטלפון. טוב, איזה כיף זה לקנות 1000 יהלומים ביהלום אחד. אין אינטרנט. אוקיי. רגע, מה? זה אומר שקיבלנו שוב את הברול פאס. אני מת. רגע, אז אני פותח הכל פשוט. בואו נראה כמה זמן הקלטה, אנחנו 5 דקות. סביר. מי ניקח הפעם? נראה לי ניקח את לולה. אוקיי, יאללה לולה. יאללה, בואו ניקח בג'יימס, למה לא? עכשיו ישר לנו קרוג מלא. טוב, למה אני מפגר? בואו פשוט נספים את כולם בג'יימס. מת. אוקיי. בואו עכשיו נפתח עוד. קולט? נחמד. נייס. קארל? אוקיי. מה רע בקארל? תראו איזה בער אני פותח. 8 בי. פרל! מה? טוקן דאבלר. לא. אוקיי, בואו נפתח מגה תיבה, התגעגעתי לזה. גס. וואי, טוב. 9. זה רע. אדגר. ספייק! מה? לג'נדרי? מה? ו10 ג'יימס. זה מטורף. מדהים. לא בא לי מורטיס, טוב. אי אפשר להתלונן אחרי שאתה ספייק. פשוט NPC לפתוח ככה. למה אני עושה את זה, אלוהים? אמא שלי צדקה כשהיא אמרה שאני תחתיתי. סתם, בצחוק. 10. אני אשכרה מצליח לפתוח את זה בנקיטות, רגע. 10, 6, 5, 4, 3, 2, לא! למה לא יוצא לי 11, אלוהים? זה רע, זה עדיין רע. למה עשיתי את זה לאיטבי? טוב, העיקר שהיא יופי. זה מוצבירה. אני מניח שלרוב מי שתעשה יש אותו. כמעט כל מי שמשחק ברולסטארס, זה דמות ממש התחלתי. סנדי, מה זה? 2 לג'נדרים. ב2 דקות, רגע? כן, ב3 דקות בערך, 2 לג'נדרים. רגע. אולי לפתוח מהר זה המזל? לא, זה לא, אולי לאט. טוב. בואו נעשה עוד 10 דרופים.
יותר מדי טוב. אין לי מילים, ופשוט אני עכשיו... טאנג! נייס. בואו נשים את זה לסנדי. 5. ידעתי. פה יצא 9. 11. רגע, זה אומר שזה דמות? כן. זילו! אוקיי. 10. 10 ג'מס, תקשיב, זה מטורף מתיבה. אבל זה צ'יטים, אין מה לעשות. מי זה? מורטיס. אוקיי, מורטיס. יש, קרו, אני מת עליו. מה גייל? אוקיי. קורדליוס? אין מה להתלונן. קורדליוס סביר פלוס. אוקיי. אם אתם רוצים שאני אעשה מדריך, אין לי בעיה. דג! מת עליו. איפה הוא? למה ביג בוקס? תראו. ביג בוקס, ואני יכול להגיד אם יוצא משהו. לא, הפעם לא. אני יודע לנחש. לא. אני פשוט גאון, תראו. לא. טוב, אין לי כוח ביג בוקס. די, למה NPC? למה? יאללה. ארצ'י? הוא אחלה דמות. אני פשוט מסכים תיבות אומגה כאילו זה כלום. אני פשוט מסכים את זה. בואו נפתח נגע. רגע, מה? למה ככה? לא יפה. זה יפה, אני מכבד. זה פשוט יהיה ככה כל הזמן עכשיו? כי אין לי את מי לשדרג כבר. לא משנה. בואו נראה מה יש לנו פה בקטלוג. יש לנו את כל הסקינים של כל הדמויות. אנחנו פשוט יכולים, אוקיי. בואו נקנה את וילו הקרב.
אני לא מאמין, אני לא הקרב. לא תפוי. רגע, גם יש לי נשיקה. מה זה הסקין הזה? בא לי לנסות. זה נראה לי חרא סקין. כן, יש לי רעיון, בואו נקנה את זה. לסף סרטון ככה. אני אעשה עוד אחד, עוד סרטון. לא יודע מתי, אבל אני אעשה את הסקין הזה. איפה ארתי, הנה. זה הסרטון, מקווה שנהנתם בקרוב חלק 2. יאללה ביי.